הדיפלומט הגרמני ארנסט פון ראט, אשר נרצח בידי יהודי, הרשל גרינשפן. על אדמת פריז ירתה היהדות בעם הגרמני. לפני 15 שנה בדיוק, ב9 בנובמבר 1923, כאן במינכן, קרא הפירר שלנו לסלק את המשטר הכנוע שהביא להשפלת העם הגרמני בהסכמי ורסאי. אז עוד לא הבינה גרמניה את שהיא מבינה היום. הפירר צדק. העולם כולו כבר מכיר בכוחו של הפירר, ורק היהדות הבינלאומית ממשיכה להתריס נגדו ותוקעת שוב ושוב סכין בגב האומה הגרמנית. לפני שנתיים ירה יהודי אחר במנהיג המפלגה הנאצית בשוויץ, וילהלם גוסטלוף. אז לא דרשנו את נקמת מותו, והנה נרצח גרמני נוסף בידי יהודי. היהודים צריכים להבין שהסבלנות שלנו פקעה. האחריות למעשה הרצח המתועב הזה מוטלת על כל אחד ואחד מהם. יהיה זה מפתיע אם העם הגרמני לא יזעם על הרצח המתועב עד כדי כך שיאלץ להגיב נגדו בחומרה. התקפת בתי עסק יהודיים, מרכזי קהילה ובתי כנסת יהיו תוצאה טבעית של הזעם הבלתי נשלט של העם. ואם יקרו פרצי אלימות ספונטניים מסוג זה, אנחנו בשלטון לא נוכל לגנות אותם. אם היהודים רוצים להילחם בנו, יעשו זאת בדרך שלהם עצמם, שן תחת שן ועין תחת עין. שן תחת שן ועין תחת עין.
שגם בגלל השריפות היינו צריכים לפנות את השגרירות האמריקאית. כן, יש לנו עכשיו בעיות עם האמריקאים. הדיילי טלגרף פרסם תמונה ענקית בעמוד הראשון שלו. יו גרין, הכתב הבריטי שלהם בברלין, אמר שהרחובות היו מלאי שנאה גזענית והיסטריה. לבריטים אין שום זכות להטיף לנו מוסר. אני לא רואה שהם כל כך מחבבים את היהודים שלהם בפלסטינה. פרופסור וורמן, שר האוצר הרוזן פון קרוסו, אנחנו שמחים שהצלחתם להגיע. הצטערנו וורמן שלא היית איתנו בכנס במינכן, משרד החוץ היה חיוני שם. כן, הפסדת נאום מצוין של דוקטור גבלס. כן, בהחלט, גם אני הצטערתי. אני מבין שהישיבה הזאת כונסה בהוראה ישירה ודחופה של הפירר. כן, כל נציגי המיניסטריונים מוזמנים. אגב, ברכות על ההצטרפות למפלגה. אחרי שנים שאתה במשרד החוץ הגיע הזמן. היי היטלר! היי היטלר! פרופסור וורמן. ברכות. כמה טוב לפגוש ידידים ותיקים. הרוזן פון קרוסיק. הזמינו לך גם את המשפטנים, סימן שאנחנו בבעיה גדולה. באמת חבל שאין יותר מפגשים כאלה של כל המיניסטריונים. אנחנו כבר לא מתעדכנים במה שקורה אחד אצל השני. אלא אם כן קורה איזשהו משבר גדול. יש אותה. גרטנר, איך השאירו במפלגה טיפוס כמוהו? גם קתולי וגם שמרן הדוק. אתה יודע שהוא זה ששחרר את הפירר אחרי הפוטש ב-23. הפירר ישב 9 חודשים בכלא, ואז גירטנר נתן לו חנינה. אבל היום אני מבין שהוא והפירר לא מסתדרים כל כך. בעיות באידיאולוגיה. הוא לא מורשה לדבר עם הפירר, אלא אם כן הפירר פונה אליו. היי היטלר. היי היטלר. נאום מצוין במינכן, דוקטור גבלס. תודה רבה. תודה, אני בסך הכל הוצאתי, אמרתי את מה שהעם כולו הרגיש בנוגע לרצח המתועב של פון רץ בפריז. היהודים היקרים יחשבו פעם נוספת לפני שהם יורים בגרמנים. כמובן. דוקטור גם גבלס. גרמנים מבלי לשלם על כך. בהחלט, בהחלט. בדיוק קראתי הבוקר רעיון שנתת לכתב ההרלד בברלין. הוא ממש לא החלילה. הוא רצה לדעת למה המשטרה לא מנעה את ההרס. אמרתי לו שלא יכולתי להורות לשוטרים שלנו לראות בגרמנים שהתפרעו, כי בתוך תוכי הזדהיתי עם מה שקרה. תשובה מאוד ישירה. העם רצה נקמה. והעם צודק. אני לא פוחד לומר את דעתי על היהודים. יש כאן עוד כמה מהם שחושבים שגרמניה שייכת להם, הגיע הזמן שיבינו שלא זה המצב. כמו מחלה הידבקת שרק הולכת ומתפשטת. חייבים לנקוט נגדם צעדים רדיקליים, אחרת... אתה אף פעם לא מתעייף מהנאומים האלה. כאן זה לא דוכן המפלגה ברייכסטאג. תן לעצמך קצת מנוחה. היי היטלר! היי היטלר. העבודה שלי אף פעם לא פוסקת. אני חושב בריגדר פירר הייטלר. שמנו לב לזה, דוקטור גבלס. היי היטלר? היי היטלר. היי היטלר. רייכספירר היטלר. טקס השבעת קציני האס-אס החדשים במינכן היה מאוד מרשים. אודה לך אם תודה לפירר, גם שלי. היי היטלר! היי היטלר. אני לא. שבו, רבותיי. שבו. שמח לראות שכולם הצליחו להגיע בהפתעה כל כך קצרה. נציגי המיניסטריונים, אתם ודאי מכירים את העוזר שלי, ראש לשכת התכנון, האנס קרל. כינסתי איתכם היום בהוראה של הפירר בעקבות האירועים האחרונים ברייך. זוהי ישיבה בעלת משמעות מכרעת, רבותיי. מכרעת. אנחנו עומדים לפני מלחמה. לפי תוכנית 4 שנים שאני עומד בראשה, גרמניה אמורה להגיע להתחמשות כוללת עד שנת 40. שנה.
אנחנו מוציאים הון להתחמשות מחדש אחרי שהסכמי ורסאי פירקו אותנו מהתחמושת שלנו, מהמטוסים, מהתותחים. עכשיו, בעקבות ההתפרעויות של הימים האחרונים, אנחנו ניצבים לפני כמה בעיות מאוד לא פשוטות. בעיות? לא נוצרו שום בעיות, מרשל, להפך. סוף סוף התחלנו לפתור חלק מהבעיות. בשנתיים האחרונות קנינו נשק בגלוי, מתחת לאף של כולם, ואף אחד לא התערב. רבותיי, המצב הכספי שלנו קריטי. החוב של גרמניה, יחד עם הנזקים של היומיים האחרונים, הביאו אותנו לסף קטסטרופה כלכלית. אני חושב שהמונחים שהמרשל משתמש בהם חריפים. דוקטור קבס, אתה יודע כמה עולה לנו התחמשות? מיליארדים של מרקים. עוד מיליארדים של מטבע זר. חסרים לנו חומרי גלם, ידיים עובדות. אני אומר לעם לחסוך, אנחנו אוסרים עליהם לבזבז, אני מבקש מהם לאסוף שפורפרות ריקות של משחות שיניים, ובזמן הזה בתי קולבו וחנויות מלאות במזון ומוצרים חיוניים נהרסות עד היסוד. הייליך! כמה אנשים היו מועסקים בבית הקולבו ישראל בשדרות אלכסנדר פלאץ? 1,200 עובדים. 1,200 עובדים. בית קולבו של 4 קומות שנהרס לחלוטין עם כל הציוד שלו. ציוד חיוני שיכולנו לעשות בו שימוש. עכשיו מסתבר שזה לא רק בזבוז לשמו. גרמניה גם נתבעת לשלם עבור כל זה. שלם? מה זאת אומרת? גרמניה נתבעת לפצות את היהודים על הנזקים שנגרמו להם עד הפרוטה האחרונה. מאיפה הגיע הרעיון המטומטם הזה? לחברות הביטוח. רבותיי, אתם כונסתם כאן כדי למצוא פתרון למצב החדש הזה. בחודשים האחרונים הכנו יחד עם משרד האוצר תוכנית לאריזציה מסודרת של כל העסקים היהודים. תכננו לצאת עם התוכנית רק בעוד שנה. נכון, אבל עכשיו נוצר מצב חירום ואנחנו נצטרך להעריך מחדש. ביומיים האחרונים הוגשו נגד חברות הביטוח הגרמניות עשרות אלפי תביעות בגין הנזקים שנגרמו בלילה הזה. איך קראת לו כל כך יפה, דוקטור גבלס? ליל הבדולח? בראבו. סליחה. שגרמנים הורסים חנות של יהודי, היהודי יפוצה על ידי חברת ביטוח גרמנית? זה אבסורד, אסור שזה יקרה. העם לא יקבל את זה. והעם צודק! רבותיי, נשיא איגוד חברות הביטוח של הרייך, הר אילגרד, עומד להגיע לכאן. אנחנו הזמנו אותו כדי להבין ממנו איך חברות הביטוח מתכוונות לפעול, אבל לפני כן, אני רוצה להבין באיזה מספרים מדובר. כן, לפי הנתונים שנמצאים בידי לשכת התכנון, כמה יהודים עדיין נמצאים בשטח גרמניה? בערך 380,000 יהודים, הם 3% בסך הכל. חשבתי שהמדיניות שלנו היא לגרום להם לעזוב, אני רואה שכולם עוד פה. 129,000 יהודים עזבו את הרייך מאז שעלינו לשלטון. זה מספר מכובד בהחלט של יהודים רבע. העזבנו בסך הכל רבע מהם. זה שום דבר. זה ההישג שאתה כל כך מתגאה בו? בתנאים שאנחנו פועלים. 129,000 יהודים ב5 שנים? בתנאים שאנחנו פועלים, כן. הלשכה המרכזית להגירת יהודים שהיידריך הקים באוסטריה הצליחה לגרש 30,000 יהודים בתוך 4 חודשים. 4 חודשים. היידריך, מה שם הממונה שמטעמכם? אוברשטורמפר אדולף אייכמן, העברתי אותו משירות המודיעין שלנו מהשדה. אנחנו פועלים כנראה באופן אחר מאדוני. חבל מאוד, כי זה לא מביא תוצאות. התוצאות שלכם הן זריית חול בעיניים. הם מגרשים 100 יהודים לצ'כוסלובקיה, למחרת הצ'כים מעבירים אותם להונגריה, הם מגרשים אותם בחזרה לגרמניה, ובסופו של דבר הם נתקעו על אונייה בדנובה. והם עדיין שם, זה אתה קורא אירוע גירוש? שלא מאפיין את הפעילות שלנו באוסטריה. על ההצלחות שלנו שם אין מחלוקת. אגב, בתוך 380,000 הללו נכללים גם כל הממזרים, המישלינג שנולדו מנישואי תערובת של יהודים וארים? לא, כי על פי החקיקה שלנו הם גרמנים. משרד המשפטים המליץ להשאיר. נכון מאוד, בדיון בחוק האזרחות על איך להגדיר יהודי. אנחנו סברנו, כפי שלשכת התכנון ודאי זוכרת, כדאי בסב יהודי אחד, אבל הם דרשו 2 סבים יהודים לפחות. ובסוף נתקבלה החלטה כי 3 סבים יהודים יחשב אדם ליהודי מלא, יהודי למחצה יחשב החוק אדם הזה היה תמיד בלתי הגיוני בעיניי. כן, אבל... יהודי הוא יהודי. עניין ביולוגי של גזע, לא שאלה של אמונה דתית. יהודי שלם, יהודי למחצה, יהודי רק בנסיבות יוצאות דופן. טוב, של העם הגרמני אין כאלה בעיות להגדיר מי יהודי. בזמן שאתם מתווכחים ביניכם, היהודים
היהודים עדיין נמצאים כאן ומתבדחים על חשבוננו. אם הם היו מחוץ לגרמניה, כל מה שמתרחש עכשיו לא היה קורה. מקובל עליכם? בקצרה, העם לא יפתור לנו את הבעיות האלה. הרעיונות של דוקטור גבלס, רומנטיים ככל שיהיו, אינם הדרך לפתרון. אנחנו צריכים תוכנית פעולה מסודרת, חד משמעית. תראו מה שעשו באוסטריה. הם יודעים לטפל ביהודים שלהם כמו שצריך. נשיא איגוד חברות הביטוח של הרייך, הרר אילגר, עומד להגיע לכאן. אנחנו הזמנו אותו כדי להבין ממנו איך חברות הביטוח הגרמניות מתכוונות לפעול. אבל שימו לב, הוא לא אחד מהאנשים. נשיא איגוד חברות הביטוח של הרייך, הרר אילגר. אנחנו הבנו שאירועי הימים האחרונים שנבעו מהזעם המוצדק של העם, ודאי תסכים איתי, כתוצאה מהרצח המתועב שביצע היהודי, יצרו בין היתר כל מיני בעיות כספיות. נזקים. אנחנו הבנו שאתם קיבלתם תביעות לכיסוי הנזקים. כן. כמעט 7,500 חנויות נפרצו. יותר מ1,000 בתי כנסת נשרפו. היו גם נזקים לבתים פרטיים. במשך היומיים האחרונים קיבלנו כמות בלתי נתפסת של תביעות. עשרות אלפי תביעות. תוכל אולי לתת לנו דוגמה לסוג התביעות שאתה מדבר עליו? כן, בוודאי. למשל, חנות מרגוף ואונטנדלילן. זה כאן בפינת הרחוב. כן, בוודאי. כולם מכירים את חנות התכשיטים הזאת, אין האיש שלא מכיר אותה. הבעלים היהודי שלה עשה את כל סוגי הביטוחים האפשריים, כולל על מגוון רחב של נזקים, כולל גניבות ונזקים בעקבות תנועות של המון אדם, הפגיעה בסדר הציבורי. מה זאת אומרת תנועות של המון אדם? זו הגדרה משפטית למה שקרה שלשום. גניבות ופגיעות בעקבות תנועות של המון אדם. אלו לא היו מהומות? מבחינת הביטוח מהומות זה משהו אחר, הן לא נכללות יותר בפוליסות הגרמניות. מצוין, אם הן לא נכללות אז אין שום בעיה. כן, אבל כאן לא היו מהומות. זה לא נקרא מהומות, אז איך זה נקרא? תנועות של המון אדם. בדיוק. לפי החוק שלנו, מהומות הן פעולות נגד השלטון. המהומות שלשום היו לכאורה תמיכה בשלטון. זה אותו דבר, מהומות ותנועות של המון זה אדם. לא אותו דבר כי זה לא אותו הסעיף. אם ככה היגארד, היהודים ביטחו את העסקים שלהם כנגד נזקים הנגרמים מתנועות של המון אדם. כן. גם ישנם מקרים של ביטוחים בעקבות הפגיעה של הסדר הציבורי. כמו למשל מרגוף, כמו שציינתי. ומה זה הסעיף הזה? ביטוח נגד נזקים שגורם ציבור משתולל הפוגע בסדר הציבורי. אני לא מבין את ההבדל. לא, יש הבדל. יש הבדל. בכל מקרה, סך כל הנזק שעליו דיווח הבעלים של מרגוף הגיע ל1.7 מיליון רייכסמרק. כל זה עבור חנות אחת? כן. כל התכשיטים נגנבו באותו לילה, כולל הנזק של החנות 2 קומות, והגיע לסכום הזה. משלם ליהודי סכום כזה עבור חנות אחת? איך בכלל נעלמה כמות כזאת של תכשיטים? זאת שערורייה! בהחלט שערורייה. איידריך, אני רוצה את התכשיטים האלה. תהפכו את כל ברלין, תשלח את הגסטאפו לחפש. אני לא בטוח שזה התפקיד של הגסטאפו. משרד הפנים שנמצא תחתנו צריך לטפל בזה. המשטרה יכולה לבצע את כל הפעולות האלה. המשטרה כפופה אלינו. יש גם את כוחות האס-אס. איידריך, הפעלתם כבר את האס-אס. האנשים שלנו כבר התחילו לחפש סחורות גנובות, חלק כבר נמצאו. אם היה מוקם כוח מרכזי, משטרה של הרייך, כל הדבר הזה לא היה קורה. זו הייתה הנחיה שלי. זה לא מעניין אותי שלי. איידריך, כמה אזרחים ארי מצאתם עד היום? 150. מצאנו אצלם תכשיטים, פרוות. אנחנו אסרנו על יהודים להחזיק פרוות כבר לפני שנתיים. בחלק מהחנויות עדיין מכרו.
תכשיטים, פרוות, אני רוצה שתמצאו את כל הרכוש שנגנב ותעבירו אותו לאוצר הרייך. אנחנו נעשה מאמץ, אבל קשה לי להאמין שנצליח למצוא את הכל. חלק כבר נמכר, הוברח מחוץ לגרמניה, וחלק סתם נזרק לתעלות הביוב. לתעלות ביוב? אנשים השתוללו ברחוב. הם הרסו כל מה שהיה בדרך. צריך להוציא הוראה שכל רכוש גנוב שנמצא בידי ארים יוחרם מיידית לטובת הרייך. איך בדיוק תאתרו רכוש גנוב שנמצא אצל אנשים בבית? הרי מדובר באלפי אנשים. נחדש את חובת הדיווח. נוציא צו שיחייב כל אזרח של הרייך לדווח על כל דבר חשוב. שכנה שלובשת מעיל פרווה חדש, טבעות חדשות לבת, צמידים, בזבוז כספים לא ברור. נפעיל גם את משטרת הסדר וגם אם צריך את ההסדר. אני רוצה שכל הגופים יעבדו יחד. המשטרה, הגסטאפו, ה-SS, ה-SD, כולם, בלתי אפשרי המצב הזה. אילגה, אם רק חנות אחת כמו מרקב הגישה תביעה על 1,700,000 רייכסמרק, כמה אתם מעריכים גובה הנזק הוא? אין לנו נזקים אדירים. אין לנו עדיין אומדן סופי, אבל אנחנו מעריכים שלמשק הגרמני נגרמו נזקים בעשרות מיליוני רייכסמרק. אנחנו צופים שנקבל תביעות על סך של 25 מיליון רייכסמרק. 25 מיליון. זה יותר מהתקציב השנתי של 3 משרדי ממשלה. טוב שאנחנו מתרוצצים כמו עכברים כדי לחסוך בהוצאות. אתם לא מגזימים קצת עם המספרים האלה? לא. רק הנזק על ניפוץ חלונות הראווה מגיע 6 מיליון. רק על הזכוכית? כן, הזכוכית של חלונות הראווה היא זכוכית מאוד מיוחדת. היו גם חלונות רגילים. טוב, בסדר, את זה אפשר לפתור. נייצר קצת עבודה לאנשים שלנו במפעלי הזכוכית הגרמניים. אני מצטער לומר שהמפעלים הגרמניים לא יעזרו כאן. למה? גרמניה לא מייצר מספיק מסוג זכוכית חלונות הראווה. אנחנו נצטרך להשיג את זה בבלגיה. בלגיה? אנחנו נצטרך לשלם לבלגיה במטבע חוץ, זה בלתי אפשרי, אנחנו לא יכולים לשלם למטבע במטבע אני חוץ. חושב שלא תהיה ברירה, אנחנו נצטרך להשיג לפחות חצי מהסכום בבלגיה, במטבע חוץ. 3 מיליון רייכסמרק. כן, זאת הערכה ראשונה, גם אם כמה מומחים בעניין יאמרו שהערכה היא פחות, בכל מקרה זה עדיין יעלה הרבה. זמן ייקח להם בבלגים לייצר את הזכוכית המיוחדת הזאת. אליגה, כמה? חצי שנה. כמה זמן? הבלגים בטח ינצלו את ההזדמנות וידרשו מאיתנו מחיר כפול. רגע, אתם לא תפצו את היהודים. לא יעלה על הדעת שכספי מבוטחים ארים יגיעו לידיים יהודיות. זאת אומרת שאני חושש שזה בלתי אפשרי. כמו שכבר אמרתי, אנחנו עומדים מול המבוטחים שלנו. יהודים או לא יהודים, יש לנו איתם חוזים חתומים, אנחנו נהיה חייבים לכבד אותם. אבל לא, הם יתבעו אותנו. חוץ מזה, בהתפרעויות האלה נפגעו גם לא יהודים, כך שאני לא רואה איך נוכל לשלם לאלה ולאלה לא. מה זאת אומרת? גם לא יהודים? לא, סליחה, זה לא יכול להיות. כוחות הכיבוי קיבלו הוראה מפורשת לדאוג שלא תתלקח אש בבתים של גרמנים. תושבים גרמנים שגרים בסמוך לבתי הכנסת כמעט ולא נגרמו נזקים. לא יהודים לא נפגעו. אז הידיעות שקיבלנו נכונות, משרד התעמולה נתן הוראות גם לכוחות הכיבוי. לא ידענו שזה בתחום הסמכות שלכם. אולי היה כדאי שתפעיל את המרגלים שלך היידריך במקומות שהם מחוצים. אלה שהשתוללו ברחובות לא ידעו להבחין למי שייך הבניין. הם אמנם הרסו כל חנות יהודית, אבל רוב הבתים הם רק בשכירות יהודית. הבעלים הם ארים. הארים צריכים לתקן את הנזקים והם אלה שבגרו. אתה רוצה לומר שבחנויות שבהם הארים הם בעלי הבניינים, הם יצטרכו לתקן על חשבונם חלונות של סוחר יהודי? רגע, אז ההערכה שלך של 20 וכמה מיליון, זה רק הערכה בלי הנזקים של הארים? כן, על כמה בניינים מדובר? ההערכה שלנו אומרת על... מדובר על כמה מאות, אם לא אלפים. לפני 5 חודשים שערכנו פשיטות על בתי קפה ועסקים של יהודים בשדרות של ברלין, הרוב היו בבעלות יהודית. זה נכון, חנות הכל בו ישראל שאמר שדיבר עליה קודם, 4 קומות, כולם בבעלות יהודית. במקרה הזה זה נכון. אז שהיהודים ישלמו על הזגוגיות המנופצות
המצור. כן, אבל זה יוצא דופן. רוב בנייני החנויות שייכים לארי. אנחנו לא נצא מזה. בראבו! בראבו! בראבו, דוקטור גיבלס. בראבו, בראבו גם לכם, בראבו היידריך, בראבו אימלר, בראבו ל-SS שלכם. אנחנו רק מנענו נזקים גדולים. גם האנשים שלכם השתתפו. ליל הבדולח הזה היה מעשה אידיוטיזם אין כמוהו. צריך לזכור עוד עניין. אנחנו קיבלנו תביעות גם מאזרחים ארים, מסוחרים ארים. איך הם מעורבים בזה? יש הרבה סוחרים ארים שעובדים עם חנויות יהודיות. היהודים לא ישלמו על סחורה שנבזזה. גם הסוחרים האלה ישלמו אותם. הבנתי שבקופיסטן דם נכנסו גם נציגויות של חברות זרות, צרפתים, או למשל סיטרואן. נכון? נו, אז מה? אז גם לצרפתים נצטרך לשלם, וגם לחברות, נציגויות של חברות הביטוח הזרות. אחרת גרמניה תהיה מעורבת בשורה של סכסוכים בינלאומיים. גם ככה אנחנו מקבלים מחאות על הלילה הזה מכל מדינה פשוט נשמע! עוד מישהו נזכר למישהו שצריך לשלם לו? הייתי מעדיף שפשוט נהרוג 200 יהודים ולא לראות כזה בזבוז של כסף. נהרגו גם לפי. לא מספיק בשביל להצדיק את מה שקורה כאן. רגע, יש לכם בכלל מספיק כסף לפצות את כל המבוטחים שלכם, את הארים לפחות? זו כמות הנזקים הגדולה ביותר שהוגשה בתוך הגרמניות. כמו שאמרתי, אנחנו צופים תביעות על סך של מיליוני, עשרות אלפים. אנחנו אמורים לקבל תביעות על סך של 25 מיליון רייכסמן. 25 מיליון רייכסמן, לא יהיו לנו שום רווחים השנה. מאזן הרווחים שלכם זאת באמת לא הבעיה שלנו, זאת לא הדאגה שלנו. אבל המצב הפיננסי של בעלי ההון צריך לעניין אתכם. סך הרווחים שלנו בשנה בממוצע הם בין 6 ל-7 מיליון. זה מה שמאפשר לנו לחלק דיבידנדים, להוריד פרמיות. עכשיו אנחנו נתבעים לשלם פי 5. זאת קטסטרופה של ממש. ואנחנו נהיה חייבים לשלם את הסכומים האלה ליהודים בגלל החוזים שיש לנו. אולי אם הייתם מוכנים לטעון שאלו הם מהומות נגד השלטון, לא הייתם צריכים לשלם? אבל אנחנו לא יכולים לטעון את זה. למה לא? כי המהומות האלה לא היו נגד השלטון. אם כבר, השלטון הוא שיזם אותן. אנחנו מבינים שאתם נתונים במצב בלתי אפשרי, אתה צודק, אבל אנחנו לא יכולים לתת לכם לשלם ליהודים למרות החוזים החתומים שלכם. אנחנו נוציא צו שיקבע באופן ברור שהיהודים לא יפוצו על הנזקים שנגרמו להם בלילה הזה. זה יראה לעם פעם אחת ולתמיד שמשהו כאן מתחיל להשתנות. גילדה, משרד המשפטים ידאג לנסח את הצו הזה באופן בהחלט אדוני, רק צריכים לוודא שהצו יהיה מבוסס מבחינה חוקית, אחרת נהיה צפויים לאין סוף תביעות מצד היהודים. צו הרייך, הוא אמור להגן על אזרחי הרייך. כמובן, אנחנו נמצא פתרון. יחד עם זאת, חייבים לזכור שלחברות הביטוח יש מחויבות חוזית כלפי היהודים. המחויבות היחידה שלהם היא לרייך. זה לא כל כך פשוט. כן. גם למשרד החוץ יש עניין בזה? אדוני המרשל, אני לא רואה איך אפשר יהיה להוציא צו כזה. סליחה. חברות הביטוח חתומות על חוזים מול הלקוחות שלהם. אין להם ברירה, אלא לשלם ולפצות אותם. מה אתה מתערב, הרב הורמן? אלו הם ענייני ביטוח, עניינים פנימיים. אתה היית מעדיף שנפצה את היהודים, אדוני הדיפלומט? היה כדאי שתתמקד בהגנה על האינטרסים שלנו מחוץ לרייך, הרב הורמן, אתה לא חושב? אלו הם האינטרסים שלנו מחוץ לרייך, לשמור על התחייבויות של חברות גרמניות בתחום הבינלאומי. אני חשבתי שסילקנו את כל היהודים מהשירות הציבורי כבר ב-33, יכול להיות שנשארו כמה? מה אתה רומז? אני לא יהודי. כל אחד יכול להיות יהודי. צריך רק שנחליט. אני לא מוכן לספוג את ההשמצות האלה! הורמן! אנחנו יודעים שאתה הצטרפת למפלגה לא מזמן.
אנחנו גם יודעים שבמשרד החוץ אתה, איך לומר, לא מידידינו הנלהבים ביותר. בכל זאת, אני מתקשה להבין איך ענייני החוזים של היהודים הם חלק מעניינו של משרד החוץ. יכול להיות שזאת יוזמה פרטית של הרב וורמן, אולי יש לו עניין אישי. יהודי היידריך מדבר. אני מדבר כאן בשמו של משרד החוץ, לא בשמי הפרטי. שאלת הביטוח נוגעת ליחסי החוץ שלנו. כן? במה בדיוק? חברות הביטוח הגרמניות חתומות מול חברות זרות, מבטחי משנה. מבטחי המשנה האלה מחזירים להם כסף. אם החברות הגרמניות לא יפצו את הלקוחות שלהם, הם לא, מבטחי המשנה האלה לא ישלמו. זה נכון. יש כאן עניין של מוניטין בינלאומי. כל הנושא של המערכת הפיננסית הגרמנית עומדת פה בעניין הזה. אפילו ערכו של המטבע הגרמני. שר האוצר בטח יודע זה. ברשותכם, אני לא כלכלן, גם לא דיפלומט, אבל מתחום הניסיון שלי, יש לי הצעה שתפתור לנו את הבעיה הזאת בצורה חוקית. אם חברות הביטוח מודאגות כל כך בגלל החוזים שלהם עם היהודים, ניתן להם לשלם לקורבנות היקרים שלהם. אבל אחרי שהביטוח יעביר את הכסף, אנחנו נחרים אותו. אני לא ממש מבין. חברות הביטוח תשלמנה ללקוחות שלהם, לא נפגע באמון שנותנים בהם מבטחי המשנה הזרים, אבל היהודים לא ייהנו מהכסף. אחרי שהם יקבלו אותו, נחרים אותו לטובת הרייך. זה מקובל עליך? היידיך, ידידי, אתה ממש קוסם. לא מפסיק להפתיע. אני חשבתי שאתה רק כנר. רעיון מצוין. רעיון יפה. אבל בכל זאת, אני מתנגד לפתרון הזה. אנחנו לא רוצים יותר יהודים בשטח שלנו. כל החוקים האלה, הצווים, התקנות, הוצאנו כבר למעלה מ-500 תקנות נגדם. והפתרונות האלה, לתת להם כסף, אחר כך לקחת אותו, הגדרות, יהודי מלא, יהודי למחיצה. לא! המסר שלנו צריך להיות ברור, חד משמעי. גרמניה וכל שטחי הרייך יהיו גיהינום עבור היהודים. גיהינום! חברות הביטוח הגרמניות לא תפצלנו את היהודים, אפילו לא באגורה אחת. שום דבר. אז אנחנו לא נצטרך לשלם ליהודים כלום. ליהודים לא! לרייך? כן. את הכסף שאתם חייבים ליהודים, חברות הביטוח הגרמניות תשלמנה להוצאת הרייך. את הכסף שאתם צריכים לשלם ליהודים, לפי החוזים שלכם, אתם תשלמו. לרייך. מה זאת אומרת? אנחנו נצטרך לשלם בנוסף ליהודים? כן. אני לא מבין את זה. אני חשבתי שמהכופר שתטילו עלינו, זה אפשרי, זה אפשרי. לא להיבהל, זה אפשרי. אני כבר עשיתי כמה דברים בלתי אפשריים בחיים שלי. אנחנו לא יכולים להעביר את הביצועים האלה ישירות. אפשר אולי, מה תעשו עם הכסף? זה לא עניינך. אפשר אולי, סליחה, במקום, לדרוש מהיהודים לשלם כופר, מס. מס? מה? עונש על כך שקשרו קשר נגד הרייך. איזה קשר? הקשר לרצח הדיפלומט שלנו בפריז, ארנסט פון ראט. זה היה יהודי אחד, לא נוכל לטעון שכל היהודים ידעו על הקשר הזה. איך כל היהודים יכלו לדעת על דבר כזה? לא, אולי אפשר, בהחלט, דרך שותפות לפשע. זה היה צעיר יהודי אחד. לא נוכל לטעון שכל היהודים ידעו על זה. אם אנחנו מה רוצים אתה להטיל כל עליהם כך מס... מתאמץ? הרוזן פון קרוסי. מאיפה הוא הגיע? איך הוא הגיע? רעיון מצוין, מצוין. אנחנו נטיל עליהם כופר. מס.
תשלום בגין האחריות למה שביצע בן העם שלהם. כל היהודים יפצו את גרמניה על רצח בן העם הגרמני. זה מה שאתה אמרת כל הזמן, לא דוקטור גבלס. הנה, סוף סוף הרעיונות שלך עוזרים לנו, באופן רציני. כן, איך חשבת לחשב את גובה המס הזה? בהתאם לגובה ההכנסות שלהם. להטיל על כל יהודי עם הכנסות של מעל 5,000 רייכסמרק, לשלם 20% מערך הנכסים שלו. 20% מערך הנכסים? זה יכלול כמעט את כל הנכסים של כל היהודים. נכון. אני מעריך שזה יגיע בערך לסכום של מיליארד רייכסמרק. אם כך, אם זו עומדת להיות ההחלטה, אולי אפשר יהיה לקבוע שחלק מסוים מהמס הזה יעבור אחר כך בחזרה לחברות הביטוח. אתה רוצה להתחלק איתנו בכסף? אולי חלק מסוים יוכל לעבור אלינו. אולי זורם בו דם יהודי? ומה יהיה עם אמון הלקוחות? התדמית שלכם בעיני המבטחים הזרים, המוניטין הבינלאומי של חברות הביטוח, אתה כבר לא חושש לזה יותר? אני כמובן עומד מאחורי כל מילה שאני אומר. אבל בהתחשב בגובה הפיצויים שאנחנו מתבאים לשלם, אני הייתי מבקש שתשקלו את האפשרות הזאת. רבותיי, הרייך יטיל כופר על היהודים, עונש על רצח בן העם הגרמני, מיליארד רייכסמרק. הרב גירטנר, משרד המשפטים, ידאג לנסח את התקנה הזאת. בהחלט. בנוסף, חברות הביטוח הגרמניות תפצנה את הרייך על הנזקים שנגרמו באותו לילה. מה? בנוסף? ודאי. מה זאת אומרת? אבל אני חשבתי שאתם תעבירו אלינו חלק. אנחנו נצטרך לשלם לכם בנוסף למה שהיהודים ישלמו? למבוטחים הארים שלכם, רק להם תצטרכו לשלם. את הכסף שאתם חייבים ליהודים, אתם תעבירו להוצאת רייך. אבל אנחנו לא נעמוד בזה, אנחנו נקרוס, אנחנו נתמוטט. אין שום הבדל על אם תשלמו ליהודים או תשלמו לרייך, נכון? הרי בכל מקרה אמרת שאתם חייבים לשלם. אבל אנחנו לא נעמוד בכל הסכומים האלה, אני כבר אמרתי. זה פי 5 ממה שאנחנו מסוגלים לשלם בשנה רגילה. אם לא בזבזתם הכל בדיבידנדים, יישאר לכם מספיק כסף כדי לפצות אותנו לפחות על הזגוגיות המנופצות. אחרי הכל זה בקושי סך כל הפרמיות שהרווחתם במשך 4-5 שנים שוטפות, השם לא נורא כל כך. אבל זה יהפוך אותנו ללא רווחי. משרד האוצר יהיה חייב להעביר לנו תקציב. משרד האוצר, בתקציב המדינה נמצא בקשיים, הרב גילגר. מיליארד רייכסמרק מהיהודים מספיק רק בקושי בגלל ההתחמשות שיש לנו לקראת המלחמה. אין לנו כסף מיותר. אבל אנחנו לא נעמוד בזה. יש לנו עוד פתרון אחד, והוא להלאים אתכם. להעלים אותם. על חברת ביטוח לא רווחית נכריז כעל פושטת רגל. פושטת רגל. אתה תיתן לנו לפשוט רגל בגלל היהודים? אתם תעשו אותנו. אתם לא מבינים מה שאתם עושים. חברות הביטוח הגרמניות נחשבות ליציבות במשק הגרמני. אתם תעשו אותם. תקציב המדינה... מספיק כבר עם ההתבכיינות הזאת, לא אנחנו הגשנו נגדך את התביעות. על בתי הכנסת, הנזקים שנגרמו להם, לא תצטרכו לשלם. עליהם ויתרנו לך. כל השאר, אתם תעבירו את הכסף שחברות הביטוח חייבות לאוצר הרייך. אחרי הכל, רינגר, חברות הביטוח צריכות לשלם. זה התפקיד שלכם. אנחנו אפילו הקלנו עליכם קצת, אתה צריך להיות מרוצה. אין לי שום סיבה להיות מרוצה. אני יושב כאן כדי להגן על האינטרסים של חברות הביטוח הגרמניות. אנשי עסקים, ארי מכובדים, אם תחייבו אותנו לשלם, לא רק שתפגעו בחברות הביטוח ותעשו אותם, אתם קודם כל תפגעו באזרחים הגרמניים. הם אלה הראשונים שיפגעו. זה יסכן את הכלכלה הגרמנית כולה. אנחנו לא יכולים לשלם את הסכומים האלה. לא ליהודים
ולא לרייך השלישי. אז הר אילגרד, מה חשבת לעשות לפני שבאת לכאן? איך אתה חשבת לפתור את הבעיה? היה לו רעיון אחר. נכון? הר אילגרד? הרי חשבת על איזשהו פתרון, לא? אני לא מבין למה אתה רומז. הוא חשב שהוא לא יצטרך לשלם כלום. לא לנו ולא לאף אחד אחר. איך אתה מעז להאשים אותי? אני תמיד פועל לפי הכללים. בהחלט. אבל אתה תכננת שאנחנו לא נרשה לך לפצות את היהודים ואז תוכל להיפטר מכל הכללים שלך, נכון? הר אילגרד. בהחלט לא. אני יושב כאן כדי לייצג את האינטרסים הגרמניים. משטרים באו והלכו. האימפריה, הרפובליקה ועכשיו הרייך השלישי, אבל אנחנו תמיד פעלנו לפי הכללים ונמשיך לפעול. אתה לא רוצה לספר להם? מה? לפני שהר אילגרד הגיע הנה, הוא הכין מכתב. הוא מתכוון לשלוח למנהלי חברות הביטוח בכל גרמניה. אנחנו השגנו את הטיוטה. במכתב, הר אילגרד מסביר למנהלי חברות הביטוח למה יהיה זה דווקא הגיוני לא לפצות את היהודים על הנזקים שלהם. להפוך הייתי אומר ממה שהוא טען זה עתה בפנינו. לא הר אילגרד. הר אילגרד כותב במפורש, אולי אתה רוצה לקרוא את זה בעצמך? כשפשע מבוצע בעקבות פרובוקציה, הפרובוקטור אשם לא פחות מהפושע. לכן יש לראות ביהודים אשמים במה שקרה להם. יש להתייחס לתביעות שיגישו היהודים כאל תביעות בלתי מוצדקות. זה היה המוצא שלו למקרה שהמשחק איתנו לא היה מצליח. אז כאן הוא קצת העמיד פנים שהוא נלחם למען היהודים, כי הוא חשב שאנחנו נורינו לא לשלם. רעיון יפה. ככה הוא היה יוצא בסדר עם מנהלי חברות הביטוח, עם מבטחי המשנה, מהמדינות הזרות, ואפילו עם היהודים. הכל הוא צפה מראש. חוץ מאת העובדה שאולי נחליט שהם דווקא כן יצטרכו לשלם, אומנם לא ליהודים, אבל לאוצר הרייך. תוכנית מצוינת, הר אילגרד. לפחות אפשר לומר שגם אתה חושב כמונו. היהודים אשמים במה שקרה להם. אתם עוד תראו שהוא גם יעשה הכל כדי שחברות הביטוח הגרמניות לא תצטרכנה לשלם 25 מיליון רייכסמרק לאוצר הרייך, כמו שנקבע כאן עכשיו. לא יאמן. היי, ידעת משה? רייך שפילרים. יפה. יפה. מרגלים של ה-SD לא מפסיקים להוכיח את עצמם. הר אילגרד, אני מניח שאין לך עוד נושאים לעלות בפנינו, נכון? בתוקף סמכותי, כאחראי לתוכנית 4 השנים, לפי תקנה מיום ה-18 באוקטובר 1936, אני מטיל כופר על היהודים, כופר בסך מיליארד רייכסמרק. בנוסף, לאחר שחברות הביטוח הגרמניות המיוצגות כאן על ידי האדון הנכבד מאוד, הר אילגרד, הגיעו למסקנה הצודקת שאי אפשר לפצות את היהודים, מכיוון שהיהודים עצמם אשמים בפרעות נגדם. חברות הביטוח הגרמניות תעברנה את דמי הביטוח ישירות לאוצר הרייך. 25 מיליון רייכסמרק, תוספת מבורכת לתקציב. הרייך מודה לך, הר אילגרד, על שיתוף הפעולה של חברות הביטוח. אתה תדאג לבשר למנהלי חברות הביטוח את מה שהוחלט כאן במכתב חדש שתוציא. הייל! היטלר.
יש הרבה כוח בין התעשיינים. הוא ירוץ לספר להם שלקחנו להם כסף. הם מכירים את חוקי המשחק. כן, אבל הם לא יאהבו. גם הם נהנים מכספים של יהודים. הוא ניסה הפעם ולא הצליח לו. מה עם טיסן? סילנס? הבעלים של VFV סיפר לי שהוא ביקש לעבודה יהודים מדחם. בזכותם הוא חסך 3.5 מיליארד רייכס. נהדר, אז שהחברים התעשיינים של הילגרד יעזרו לו עם הבעיות החדשות שלו. לכספים שחברי מפלגה ותעשיינים אחרים מגלגלים לכיס הפרטי שלהם על חשבון היהודים, אין מגיעה לכספים שצריכים להגיע לאוצר הרייך. וגם בבעיה של השחיתות הזאת אנחנו קצת דרך לטפל. כל הזמן מגיעים אלינו דיווחים על חברי מפלגה שגורפים כספים מבלי לדווח. על מה אתה מדבר? למה אני לא יודע על זה שום דבר? בסקסוניה קנה ראש העיר בתים יהודיים ששוויים 16 מיליון רייכסמרק ב1.5 מיליון רייכסמרק. עכשיו רק מסחר הדירה הוא עושה 40,000 בחודש. חבל מאוד שאינכם מעבירים את המידע הזה גם עלינו, במקום לאגור אותו אצלכם. יש עוד כאלה. אני רק מקווה שאין תופעות כאלה גם בין בכירי המפלגה. 5 נוטריונים בברנדנבורג קנו נכסים יהודיים ששוויים 400,000 רייכסמרק, בסכום של 100,000 רייכסמרק, ודיווחו לרייך על עסקה בגובה 7,000 בלבד. אז מה אתם עושים כל המידע הזה? הוא צריך לעבור דרך משרד המשפטים. אחרי שאנחנו בגסטאפו נסיים עם הבדיקות שלנו, נעביר את המידע גם למשרדים שלנו. היי היטלר! היי היטלר! רבותיי, אני מתנצל על האיחור. בסדר, אנחנו מתארים לעצמנו שהידיים שלכם עמוסות באוסטריה עבודה לא פחות מאצלנו. שמחים שאתה כאן, אני מניח שאתה מכיר את הנוכחים. כן, כמובן, רייכספירר הימלר, רייטליף. יחד הקמנו את הלשכה המרכזית להגילת יהודים. הנציג שלכם אצלנו, אסס ובשטרומפילד, אדולף אייכמן, רק עכשיו עולה בדרגה, בעקבות ההצלחות האחרונות שלו. כן, שמענו על ההצלחות האלה. בהחלט, אנחנו מאוד גאים בהם. בתחילת אפריל, כשרק נכנסתם לאוסטריה, היו אצלנו 190,000 יהודים, בעיקר באזור וינה. בעקבות העבודה הנמרצת של אייכמן והלשכה שלי, 50,000 כבר עזבו. אני מניח שבעקבות ההתפרעויות של הימים האחרונים... גרד בירקל, מתי אתם מתכוונים להפסיק את ההתפרעויות האלה? אצלנו הן התחילו ביום חמישי, יום אחריכם. אנחנו לא מתכוונים להפסיק אותם. זה משמש את המטרות שלנו. אנחנו שלחנו לפני יומיים מברק בהול לכל מפקדות הגסטאפו להפסיק את ההתפרעויות האלה באופן מיידי. אני מבין. אתם תפעלו בהתאם. כמובן. אם כי באוסטריה לדברים יש קצב התנהלות שונה מהקצב הגרמני. גם על הייטר בילקן, רצינו לשמוע מכם איך באמת אתם פועלים באוסטריה בעניין היהודים. המטרה שלנו היא לגרום ליהודים לעזוב. הבינו שלא כדאי להם להישאר באוסטריה. לכן התחלנו עם לחץ כלכלי. אסרנו על מפעלים שלהם לגשת למכרזים. אסרנו לקנות בחנויות שלהם. אבל לפעמים גם שלחנו איש SS לביקור. בהדרגה, הרבה סוחרים יהודיים העבירו לנו את העסקים שלהם, מה שנקרא מרצונם החופשי. המעט שהתעקשו למכור, מכרו במחירים שהולמים מכירת עסק יהודי לאוסטריה. לדוגמה בעיר פיל. עסקים יהודיים שמוערכים ב-57,000 רייכס.
נמכרו במאה ה-10. זו רק דוגמה. האירועים של הימים האחרונים מוכיחים היה לכל ספק שהעם איתנו. עכשיו אפשר לעבור לחיסול מוחלט של כל העסקים היהודים באוסטריה, בגרמניה, ואחר כך גם להעביר אלינו את כל הכספים שלהם, ולהתייחס לזה יותר מאוחר. בשלב הראשון, בעניין העסקים, צריך לקחת מהם את כל העסקים באופן מסודר, חוקי, להפוך עסקים יהודיים לעסקים בבעלות אריזציה. עסקים יהודיים שאנחנו לא נצטרך, אנחנו פשוט נסגור. אנחנו בלשכת התכנון כבר עובדים על תוכנית כזו של אריזציה של כל העסקים היהודיים. כן, רצינו לבצע את המהלך בכמה שלבים. כן, אבל עכשיו הם מפוחדים, צריך לנצל את זה. צריך לפעול במהירות. אם תחכו עם התוכנית הזאת כמה חודשים, הניירות, האישורים, זאת תהיה כך. צודק, מסמכים, דיונים, ככה אנחנו לא נגמור איתם אף פעם. צריך פשוט לגרש אותם, לגרש בביתה. אני אמרתי כבר לפני 4 שנים שצריך לקצץ באפשרויות המחיה של היהודים, לא רק במובן הכלכלי. אם הם לא יעזבו, יש לנו עוד אמצעים להיפטר מהם. חיסול העסקים שלהם הוא הצעד הראשון. אנחנו בדקנו את כל העסקים היהודיים באוסטריה. זיהינו 3,000 שחיוניים לנו. כל השאר, 14,000 עסקים, אנחנו פשוט נסגור. 14,000 עסקים של יהודים אתם סוגרים? כן, אלו עסקים קמעונאיים, בתי מלאכה, מפעלים מיותרים. אין בהם שום צורך. לפני שאתם סוגרים מפעלים, תבדקו שאי אפשר להסב אותם לצורכי חימוש. בהחלט. מה תעשו עם כל הסחורות של החנויות האלה, המפעלים? עכשיו זו כבר פחות בעיה, כי הרבה מהן נבזזו, אבל את מה שנשאר תקין נאסוף ונמכור ברווח לחנויות שלנו. ומה עם הביטוח של היהודים על הסחורות האלה? אנחנו לא מתעסקים בזה. מה תכננתם לעשות עם 3,000 העסקים היהודים שהחלטתם להשאיר? לקנות אותם מהיהודים. כמובן לשלם עד 10% מהערך של כל עסק, בתשלומים קטנים. ולאורך זמן. כשיגיע הזמן, לא בטוח שיישאר למי לשלם. קיטנר, אני מבקש שמשרד המשפטים ידאג לנסח תקנות בכל הנושאים האלה גם אצלנו בגרמניה. לא תהיה לנו בעיה חוקית. לא, אני לא חושב. לפי חוק האזרחות מ-35 הם לא אזרחי הרייך. זה בסיס רחב מספיק כדי לאסור עליהם פעילות כלכלית כבעלי עסקים. אבל בכל זאת, כדאי בהחלט להוציא הנחיה נוספת. צו, שיאסור על היהודים בכל שטחי הרייך להחזיק בבעלות על חנויות, מפעלים, אולי אפילו לאסור עליהם פעילות כלכלית כרוכלים או למכור בשווקים. מצוין. כן, אני רק לא בטוח שהשיטות האלה באמת עובדות. 730 יהודים התאבדו באוסטריה מאז שאנחנו שם. 50,000, כמו שאמרתי קודם, כבר עזבו. אפשר לומר שזה עובד. גם אצלנו בגרמניה נשארו רק 9,000 עסקים יהודים פעילים, לעומת 40,000 כשעלינו לשלטון. אפשר לומר שגם כאן רוב העבודה כבר נעשתה. בכל זאת, האוסטרים הצליחו להשיג ב7 חודשים יותר מאשר אנחנו הצלחנו להשיג ב5 שנים. אני רוצה שעד סוף השנה לא יהיו יותר בגרמניה עסקים בבעלות יהודית, לטאטא את הרחובות מהעסקים שלהם. סוף השנה, אבל דצמבר זה עוד חודש וחצי. נכון מאוד, אנחנו נזרז הליכים. העם הגרמני צריך להבין שהיהודים לא חיוניים לכלכלה שלו כמו שהוא חשב כל השנים. כדי להעביר את העסקים שלהם לידיים אריות נצטרך זמן, לאתר במיון, לקבוע באיזה מחיר למכור. גם צריכים לחפש מקומות עבודה חדשים לארץ. הם מאוד חוששים מפיטורים. אסור לנו לעמוד פתאום בפני איזה גל אבטלה. לא את כל העסקים שלהם נעביר אריזציה. הרב בירקל צודק. נעביר לידיים אריות רק עסקים שהעם הגרמני צריך. את השאר נסגור. כן, אבל צריך להיזהר. יש עסקים שכבר עברו אריזציה, אבל שומרים על השם היהודי כדי לשמור על המוניטין של העסק. במהומות האחרונות הרבה מאוד עסקים כאלה נהרסו, למרות שפרט לשם לא היה בהם שום דבר יהודי. זה מגיע למי שרוצה לעשות רווח משם יהודי. לא יימשך יותר. הוראה. כל עסק שעובר אריזציה צריך לשנות את השם. לא יהיו יותר שלטים עם שמות יהודים. אני גם מציע לאסור על מעסיקים גרמניים להעסיק עובדים יהודים. גם את המנהלים היהודים, יש עוד עסקים שהם בחברות שמנהלים אותם יהודים. לא הרבה, אבל יש. טוב, אז נוציא תקנה נוספת האוסרת על העסקת בכירים יהודים. רבותיי, אם אנחנו רוצים להוציא את היהודים מתוך המגזר העסקי הפרטי, כפי שהוצאנו אותם מתוך המגזר הציבורי ב-33, עלינו בהחלט לפעול בצורת עקיפה, אבל חוקית. אני רואה על סגירה של כל העיתונים שלהם. אנחנו חשבנו שהם נסגרו כבר מזמן. לא, אנחנו השארנו אותם שהיהודים יוכלו לקבל דיווחים מהאנשים שלהם על מה שקורה. אין הפחדה. אבל עכשיו כבר לא נזדקק לזה יותר.
נשאיר להם עיתון אחד, דרכו נעביר כל מה שנרצה. אני גם מבקש שתטפלו בעיתונות הזרה, הם משתלחים בנו. צודק, בימים האחרונים כמה מהם הרשו לעצמם לפרסם נגדנו השמצות פרועות. מה שאני לא מצליח לתפוס זה איך יש עדיין בגרמניה כל כך הרבה עסקים בבעלות יהודית. הרי חלק מהצעדים האלה חוקקנו כבר לפני 4 שנים. כן. למען האמת מה שזה מפתיע גם אותי. טוב, ברשל, עלו כאן עכשיו הצעות לסעיפים חדשים לגמרי. כן, אבל הסעיפים שכבר בחוק, למה הם לא בוצעו עכשיו? לשכת התכנון לא טיפלה בזה. עשינו מאמצים להחליף את היהודים בעובדים ארים, אבל זה לא כל כך פשוט. מה הבעיה להחליף את היהודים בעובדים שלנו? יש הרבה יהודים שעדיין יש להם עמדות מפתח בחברות גרמניות. יש יהודים שיש להם התמחויות מקצועיות מיוחדות. זה לא מספיק לומר שאנחנו מחליפים את היהודים, נפטרים מהיהודים. צריך למצוא עובדים ארים שיוכלו לתפוס את מקומם. לא יכול להיות שבאוסטריה הצליחו להשתלט על כל העסקים היהודים בתוך כמה חודשים, ובכל גרמניה אין מספיק עובדים ארים מסורים שאפשר להכשיר לצורך החלפת היהודים. אולי רשימות הדם שלך, רייכספירר, מפריעות לנו למצוא ארים טהורים. אתם בקושי מצליחים למצוא אנשים לאס-אס. איפה אנחנו נוכל למצוא פועלים פשוטים שיוכלו לבצע את העבודות האלה? החובה לתואר הדם הכרחית לאנשי האס-אס. אתם דורשים 5 דורות אחורה של דם טהור. 63 שמות של בני משפחה, כולל תיעוד. התיעוד הוא בהוראת הפירר! זה רצון הפירר! מאיזה שנה אתם מחשיבים את תואר אדם, רייכספירר הימלר? אנשי אס מן השורה צריכים מוצא ארי טהור רק מ-1800. קציני אס מ-1750. אני לא בטוח שאצלך איידריך כדאי לפשפש כל כך הרבה דורות אחורה. בריגדיר פירר ריינהרד היידריך עומד בכל הדרישות הללו, אין שום דופי בשושלת היוחסין שלו. מאוד מצער אותי לגלות שגם המרשל מתייחס להשמצות חסרות השחר האלה. ואותי יותר מצער לגלות שמשרדי האס-אס מטילים מגבלות על משרד הפנים ועל לשכת התכנון בהעסקת עובדים ארים. הימלר, אם האשם בכך בכם, גם הפירר ידע על כך. כן, משרד החוץ. גם לכם חסרים כמה עובדים יהודים. לא, אנחנו בהחלט מסתדרים. אני רק רציתי לברך את הרב דירקל ועל פעילות הלשכה שלו להגירת יהודים. פעילות מבורכת. תודה רבה. אנחנו, משרד החוץ, מהראשונים לעודד הגירה של יהודים מחוץ לשטח הרייך. אני רק מוטרד ממעמדם של היהודים האוסטרים כרגע. יש אצלכם עדיין כאלה? אני מניח שכן. תוכלו לאתר אותם? בשביל מה זה נחוץ? אנחנו זקוקים למידע הזה. לפי רשימות של ה-SD עצרנו בימים הראשונים של האנשלוס יותר מ-8,000 איש, כל תומכי המשטר הישן, לשמאל, קומוניסטים, כמובן יהודים. אם אתה רוצה, אפשר לאתר לפי הרשימות האלה את היהודים שאתה מחפש. אלה מסמכים פנימיים של ה-SD. כל שימוש בהם צריך לעבור אישור דרכנו. אני מבין. אבל משרד החוץ רוצה לוודא שבתהליך האריזציה עליו דיברתם, כל נושא היהודים הזרים מטופל בנפרד. ואם, דרך אגב, חלק מהעסקים של היהודים הזרים האלה נפגעו בלילה האחרון, הם זכאים לפיצוי בחברות הביטוח, גם הגרמניות. חשבתי שכבר סיימנו עם נושא הביטוח. כן, אני רק רוצה לוודא שבעניין היהודים הזרים אין משמעות לכל ההחלטות שהתקבלו בישיבה הזאת. זה עלול לגרום לנו נזק דיפלומטי. נזק דיפלומטי? בהחלט. אני גם מבקש לשחרר את היהודים הזרים שנעצרו ביומיים האחרונים. נודע לנו שבין 30,000 היהודים שנעצרו יש גם יהודים זרים. היהודים עצורים במחנות אינם בתחום הסמכות שלך. הם נמצאים בתחום סמכותו של משרד החוץ? אנחנו לא נשחרר שום יהודים, הרב וורמן, רק בגלל שמשרד החוץ מתעניין בהם, זרים או לא זרים. אני מבין, אבל ייתכן שבין היהודים האלה נמצאים אנשים בעלי השפעה. זה יכול להשפיע על כל יחסי החוץ. אנשים בעלי השפעה? יהודים בעלי השפעה. היידריך יכול להעיד שהגסטאפו עצר בווינה את היהודי פון רוטשילד. אלטפירר הימלר בכבודו ובעצמו ביקר אצלו
ושיפר את תנאי המאסר שלו. העולם מודע לכוחם של היהודים. מהי עמדת משרד המשפטים? יהודי הוא יהודי לפי החוק. מבחינת משרד המשפטים